שלום, אני עם דורון, ואנחנו פה עם התוף של קנדו קטק, תוף נייד מקסים. אנחנו נסביר פה, ננסה לתת כל מיני רעיונות טכניים וכיפים, שנוכל ללמוד איך לנגן על הכלי הזה. בהתחלה נתחיל בצורה פשוטה, שנתקדם יהיה יותר ויותר מתקדם, כמובן, במהר. אז מי שרוצה להישאר מההתחלה, אתם מוזמנים. מי שרוצה לדלג טיפה על הדברים המתקדמים, גם אתם מאוד מוזמנים. קודם כל, הקטק, יש לו שני מצבים, יש את המצב הקדמי, יש לו פה רשת של מתכת, רשת סנר. הכלי נשמע יותר מתכתי, כמו מין סנר אתני. אם אנחנו הופכים אותו, זה הצד בלי הסנר, זה צד נקי. עם צליל לגמרי שונה, אוקיי? ממש כיף. בהם, אם מופיעים איתו כדי לשנות כיוון, פתאום זה כאילו משנים את הכלי. אוקיי? אנחנו נתחיל קצת בללמוד הקשות שונות. הקשה הראשונה, אנחנו נעשה אותה באמצע של הטוף, עם החלק הקדמי של האצבעות. אנחנו ננסה להוציא צליל יותר עמוק מין בס, אנחנו נקרא לזה בס. אנחנו צריכים ללמוד עם שתי הידיים. אוקיי, אנחנו נותנים הקשה ויוצאים עם היד. מנגנים עם החלק הזה, לא חזק, עדין, בעמוק. חושבים שהיד היא מין לבד כזה או קרית, אוקיי? הצליל השני, אנחנו נביא אותו פה מלמעלה, שזה צליל יותר מלא, אוקיי? חלק יותר קדמי של הידיים. אוקיי, ואנחנו ניתן את שני הצלילים כדי להשוות ביניהם, אוקיי? קודם כל ניתן לפי הקצב של 4, 1 ו-2 ו-3 ו-4 ו, יהיה לנו 8 הקשות, 1 ו, אנחנו נעשה את זה באנגלית, כי בעברית יש יותר מדי עברות בכל שם של מספר, 1 and 2 and 3 and 4 and 1. עכשיו את הפתוח. בסים. טיפה יותר מהר. אוקיי, אנחנו נלמד עוד 3 הקשות שונות, אבל בינתיים אנחנו נתרכז בשתי הקשות האלה. הקשה הבאה, אנחנו נעשה אותה טיפה יותר מאוחר. כרגע ניתן באותו מקסר את שני הצלילים. ניתן את הבאס באמצע, במספר 1, ב-1, בכל השאר, N, 2, N, 3, N, 4, N, פה בחוץ. אז יוצא לנו ככה, 1, N, 2, N, 3, N, 4, N, 2, N, 3, N, 4, N. נעשה את זה לאט לאט. 3 and 4 and, אוקיי, אנחנו נמשיך עם שתי הקשות האלה. אנחנו ניקח את הקשה של הבאס גם במספר 2, למשל 1 and 2, שזה 2, בכל השאר פה קטנים, and 3 and 4 and, עוד פעם 1. בוא נשמע אותו בפתוח. אוקיי, נמשיך את הרגיל הבא, אנחנו ניקח שני בסים ברצף, 1 and, בכל השאר פה, and 3 and 4 and, בעצם שני בסים בשישה בצד פה, הצליל הפתוח שלו, 1 and 2 and 3 and 4 and 4. כשעושים את זה לאט, מאוד מאוד חשוב, ככה לומדים, מכניסים את זה פנימה, אחר כך אפשר מהר בלי להתאמץ. זה היה אותו מקסב כמובן. אוקיי, אנחנו ממשיכים עם עוד מקסב טיפה יותר מתקדם, אנחנו לוקחים בין פעימות, נעשה איזה בס עם יד שמאל, ב-N של 2, 1 and 2. N, בדיוק שמה, לפי הסדר ימין, שמאל, ימין, שמאל, 1 and 2
and, okay? אז יש לנו בס ב-one, one and two, and three and four. אנחנו סופרים, one and two. אוקיי, תרגיל הבא, נהפוך חזרה. אנחנו ניקח, תרגיל אחרון, ככה, לפני שאנחנו עוברים לחלוקה יותר מתקדמת. אנחנו ניקח את ה-1, את ה-1 ואת ה-N של 3. 1 and 2 and 3 and 4. אוקיי, עכשיו, מי שרוצה להתקדם טיפה, אנחנו צריכים להגיע לחלוקה שהיא פי שתיים מה שעשינו, זה אומר שכל פעימה, 1, 2, 3, 4, שחילקנו אותה בחצי, 1, 2, 3, 4, היא תהיה מחולקת ב-4 חלקים. 1, 2, 3, 4. מי שלא מכיר, יש שיטה מאוד מאוד מוצלחת בינלאומית, סופרים 1, E, כמו E של E בקריבים, and, ו-A, כמו A של אברהם, אוקיי? 1, E, N, A, 2, E, N, A, 3, E, N, A, 4, E, N, A, 1, E, N, A, 2, E, N, A, 3, E, N, A, 4, E, N, A, 1, E, N, 2, E, N, A, 3, E, N, A, 4, E, N, A, אוקיי? אנחנו נעשה תרגיל עם ה-E של 2, בס. 1 e n a 2 e n a 3 e n a 4 e n a 1 e n a 2 e n a יופי 1 e n a 2 e n a 4 e n a 1 נשמע את זה מהר קצת יפה מאוד אנחנו יכולים לעשות תרגיל כזה באי של 3 1 and the 2 and the 3 and the 4 by shell 4 1 and the 2 and the 3 and the 4 1 and the 2 and the 3 and the אנחנו יכולים לעשות ב-A 1 E N A 1 E N A 2 E N A 3 מהר 4 E N A 1 E N A 2 E N A 3 and the 4 E N A 1 E N A and the 4 E N A אוקיי? A של 2 1 E N A 2 E N A בחולי בחולי, ככה לעשות את כל המיקומים בתוך השש הזה האלה, לנסות את ה-E של 1, את ה-E של 2, של 3, בחולי בחולי בחולי. ככה יהיה לנו את החופש לעשות המון המון דברים בתסמונים שונים, ואחר כך אנחנו יכולים להתחיל לאלתר ולדמיין מה אנחנו עושים. אנחנו נלמד עוד כמה הקשות שאפשר להוסיף לקטק, עוד הקשה שאני מאוד מאוד אוהב, זה הקשה מאוד שקטה, הקשה מאוד צנועה, שבעצם בקושי צריכים לשמוע אותה, להרגיש אותה. לא, זה באותו מיקום של הקשה השנייה, הפתוחה שלנו, אבל בשקט. אנחנו מנסים לעשות מין איתום על הטוב. אוקיי? בזה ייתן לנו ממש אפשרות לנרן את הבאס ואת האופן בצורה מאוד מאוד בולטת. למשל. אוקיי, אז פה היה לנו באס, כמה שקטים וכמה פתוחים. בואו ניקח תרגיל מסודר, באס ב-1, אנחנו נעשה 3 E N A 4 בצורה פתוחה בכל השאר שקטים. זאת אומרת, בס ב-1, 1 E N A 2 E N A. עכשיו באים הפתוחים, 3 E N A 4, אוקיי? ואחר כך E N A. זה טיפה מתקדם, אבל אפשר לעצור, לרשום, וזה יצא לנו. 1 E N A 2 E N A. 1 E N A 2 E N A. One and the two e n a one and the two e n a אוקיי ומהר בוא נעשה את זה הפוך מהר אוקיי אז אפשר לראות ההרגשה השקטה היא מאוד מאוד חשובה היא באמת נותנת לנו את האפשרות לעשות המון המון צלילים בוא ניקח
בז ב-1, בז ב-E של 2, והקשה שקטה ב-4. 1E and a 2E, 3E and a 1E and a 2E, 3E and a 4. בז ב-1, בז ב-E של 2, והקשה פתוחה ב-4. עוד פעם, 1E and a 2E, 3E and a 4, אוקיי? בסדר? לאט לאט להתאמן, לספור טוב טוב, ויצא לנו ממש טוב. כך אפשר לשלב את שלושת הקשות במיקומים שונים, ואנחנו עכשיו עוברים לעוד הקשה שאני מאוד מאוד אוהב, זה הקשה שעושים בקצה של הקטק, אפשר לעשות אותה עם האצבע, יוצא קצת פיץ' גבוה, או אני אוהב לעשות אותה כמו במזרח תיכון, עם הקמיצה. אוקיי? אנחנו נעשה תרגיל שיש לו בסים. 1 and 2 and 3 and 4 and שקטים. 1 and 2 and 3 and 4 and פתוחים בקמיצות. שקטים. זה אפשר לעשות את התרגיל. הרבה, זה מאוד מאוד חשוב להביא צלילים שונים. עוד משהו שאפשר לעשות בכלי, זה לשלם כל מיני טכניקות מהעולם, מכלי הקשה שונים. אני למשל מאוד אוהב לעשות מה שנקרא רולים, שאני עושה 1, 2, 3. 1, 2, 3. אז אפשר להתאמן לאט לאט על השולחן או על הקטק. כשמנגנים את זה ברצף, יוצא מאוד יפה. אוקיי, עוד טכניקה שאפשר לעשות לאט לאט, זה טכניקה של ידיים, מה שנקרא קרית או פלם באצבעות. זה תרגיל שבא מדרום אמריקה, בכל מיני כלים, כמו קונגה, אז גם בכחון עושים לא מעט. גם בשמאל, אני ימני, אז אני אתחיל בימין עם הקרית, שמאל קרית, אחר כך את האצבעות ימין, אצבעות שמאל. עוד פעם, קרית קרית, אצבעות אצבעות, קרית קרית, אצבעות אצבעות. וזה באמת אפשר להתאמן הרבה עד שמגיעים, כמובן בקונטקסט של נגינה הוא מאוד נחמד. אוקיי, עוד טכניקה שאני אוהב, זה טכניקה כמו בגיטרה פלמנקו שעושים פררר, אני אוהב כאילו לקחת מין אגודל בקמיצה, בירידה עם האגודל, בעלייה עם האגודל בקמיצה, אז אנחנו מקבלים מין שלישייה, 1, 2, 3 כזה. בוא נשמע אותו פה. אוקיי, בנגינה. נשמע אותו בסנר, טיפה יותר מוצלח. אוקיי, נשלם את כל הטכניקות טיפה של שלישייה של אצבעות, של המנוטאו ושל הפלמנקו, נגיד, אוקיי? משהו כזה. אוקיי, אני גם מאוד אוהב לעשות רולים, שזה עם כל אצבעות, 1, 2, 3, 4. זה אפשר להתאמן 1, 2, 3, 4, בסגירה חמישית, נקרא רול 5. או עם כל היד פה, אפשר על הבאס, או על הפתוח פה. ממש ממש נחמד בנגינה. דרך אחרת לנגן על הקטק של קנדור,
זה בעצם במקום בהליכה על הרצועה בגוף, אנחנו יכולים לשים אותו על סטנד, זה, במקרה של זה, זה סטנד של סנר, אפשר לנגן בישיבה. גם מאוד יפה, כאילו בכיוון השני. אוקיי? אנחנו גם יכולים לשלב אותו עם עוד כלי נגינה, עם קונגס, עם כחונים, עם כל דבר אחר, למשל יש לי פה כחון, אני אשים טיפה. יש לי משהו ברגל. אוקיי, עוד דרך זה מברשות, זה מברשות של תוף, מברשות מתכת, מברשות מפלסטיק, אפשר בצורה עדינה, לסוג של... אפילו קצת ג'אז. בצורה מעגלית, בצורה... או גם אפשר פה בקצה. אפשר גם כחלק מכלי אחר. אוקיי, יש הרבה רעיונות, אני גם אוהב לשים את הקטק ליד קונגס בבונגוס, ולנגן על עוד כל מיני כלים, יש גם את הקבונגה, אפשר לשים אותו בסטנד גבוה, מאוד מאוד כיפי, גם אפשר בתליה, אני גם אוהב לשים שתיים, לנגן אחד בקדימה ואחד מאחורה. ואפשר להמשיך ולהמשיך ממש בתוף האתני הזה, אפשר גם לקחת אותו ברחוב או באיזה טיול, ולהמשיך להתאמן, לאלתר דברים. להכניס את כל הרעיונות שלכם. אני מאוד ממליץ כאילו לספור, לעשות את זה בצורה מסודרת, ולהתחיל ממש לפתוח כל מיני רעיונות, לנגן עם מוסיקה עם זה, לנגן עם עוד אנשים, גם בהליכה, גם בישיבה, ופשוט לאט לאט לקחת את כל הספירות שעשינו, לקחת את הטכניקות האלה, עוד טכניקות שאפשר להביא את הרעיונות שלכם, ואני מקווה שתהנו מהקטק של קנדו. תודה רבה, אני אי בי דורון, והיה כיף, בתודה להקשבה.